שלום וברכה, אני רואה פרסום שלכם באתר כולנו שדכנים לגבי בחורה בת 30. כן. עם מי אני מדברת? עם ינון. ינון, אתה מברר לגבי עצמך? כן, אני מברר לגבי עצמי, אני טיפה יותר צעיר ממנה, אבל שווה לי לבדוק למה אולי היא תהיה בשלה יותר. אוקיי, אז אתה רוצה, אתה קראת את הפרטים האלה? אני רואה שהיא מחפשת בן אדם שכל כולו מכוון לעבודת השם, ואני רוצה לבדוק איתה עד כמה היא רצינית בעניין. למשל, לו יצויר שניתן להוכיח את רצון הבורא מתוך התבוננות בחוקיו, חוקי הטבע, החוקים שרק הוא יכל לקבוע אותם. האם היא נראה לך תרצה לחיות בכל התחומים כרצון הבורא מתוך הוכחות, או שאם יש לה אמונות אז כאילו היא תבחר לעשות אחרת? אני לא כל כך הבנתי את השאלה. אני נולדתי למשפחה דתייה וראיתי כל מיני קונפליקטים, רב אחד אומר ככה ורב אחר אומר בדיוק הפוך, ולכן חיפשתי דרך להוכיח את רצון הבורא. באיזשהו שלב הבנתי ש רצון הבורא ניתן להבין אותו מתוך חוקי הטבע, כיוון שרק הוא יכל לקבוע את חוקי הטבע. הם מגדירים מה טוב, שגורם בריאות ואיכות הסביבה והוא לא בא על חשבון הזולת, ומה רע, שגורם נזק סביבתי, מחלות, איסורים, או שהוא בא על חשבון הזולת. אז בכל תחום בחיים אפשר לדעת בדיוק מה הבורא מצפה מאיתנו לעשות, פשוט מאוד אם נבין שכל חוקי הטבע הם מאוד מכוונים ואין שום חוק מיותר. אז תוך כדי שהתחלתי בבירורים התברר לי שיש נקודות שפשוט מאוד טועים בהם, אפילו שהרבה אנשים מאמינים, הבעיה באמונה שלא ניתן להוכיח אותה, ופה למעשה יש דרך מאוד חזקה להוכיח בדיוק באיזה נקודות הם טועים או לא מדייקים. השאלה האם היא באמת רוצה לחיות כרצון הבורא, זאת אומרת להוכיח את רצון הבורא, או שהיא בנתה לה איזושהי תבנית על סמך איזה שהם מוסכמות חברתיות וזהו. תראה, זה היה נשמע לי קצת קצת קטלני. זה היה נראה לך קצת? אני לא, זה היה נשמע לי פלפלני מדי בשבילי, אני לא כבר הבנתי למה התכוונת. אני יכול לתת לך דוגמאות, אני יכול לתת לך דוגמאות יותר מעשיות. למשל, זה משהו, מה שאתה אומר לי זה באמת איזשהו פלפול, כאילו סתם אולי אני יכולה לשים אותך על רמקול ובעלי פה קצת יותר יבין למה אתה מתכוון. אוקיי, אני אשמח, אני אשמח בוודאי. אני לא יודעת, אולי שלום. שלום וברכה. שלום.